אז מה שלומכם כולם? כבר עשינו עכשיו צ'ק אין של כל התוכנית, תוכנית הסצנה הפקת משחקים, שעכשיו נכנסת לשלב השלישי, שלב ההפקה. אנחנו בשבועות הבאים נעשה סדנה לניהול פרויקטים, נעשה הרצאות אורח של המחשבות לעתיד ודברים שיעזרו לכם בהמשך הדרך. אבל היום אנחנו עדיין בין החלק השני לשלישי, ואנחנו רוצים לדבר על פידבק. פידבק, להבדיל מפלייטסטינג, עשינו כבר הרצאה על פלייטסטינג, זה מאוד חשוב, ופלייטסטינג, זה, אני מדבר את זה ככה, כשאתם מביאים לשחקנים לשחק, ואתם רואים איך הם מגיבים. פידבק, זה קצת יותר טריקי, זה בין, זה בעצם בין אנשי מקצוע אחרים, כאילו בין אנשי מקצוע. אתם רוצים את הפידבק מהחברים שלכם לתעשייה, ממנטורים שלכם, אפילו ביקשתם מאיתנו צוות התוכנית, למרות שאנחנו כמוכם בדיוק מפתחים משחקים תוך כדי, אבל נשמח לתת את הפידבק, אבל קודם רצינו להעביר הרצאה קצרה על זה. סיימון תכף יציג את המוטיבציות ואת עצמו. מי שלא מכיר אותו, זה מוזר מאוד, סתם, וכן, זהו, זה השפיל, ואם מישהו רואה את זה לא קשור לתוכנית, אז תצטרפו בפייסבוק ותקראו על הכל שם. All right, סיימון, take it away. היי, אז אני סיימון. אני שותף של אמיר, אני אחד מהמייסדים של Unboxed, אחד משניים. אנחנו עובדים על משחק וידאו כרגע, קוראים לו Scrambled, ואנחנו גם כן שניים מהמייסדים של Make Games GLM, ואנחנו מריצים את התוכנית הזאת. לפני שאני קופץ פנימה לתוך ההרצאה, אני רציתי פשוט לדבר קצת על המוטיבציות שלי, לדבר על הנושא הזה. זה משהו שמאוד מאוד קרוב לליבי. אני פשוט חוויתי, אני, כמו כולנו, חוויתי כל מיני צורות של פידבק, תקראו לזה פידבק, ביקורות, whatever, ואני רוצה כאילו לתת איזשהו מבט על ה... צורות השונות שאנחנו יכולים להעביר את זה ולקבל את זה. אני אהיה איתכם ממש ממש כנה, קשה לי לדבר בעברית מול אנשים, דבר ראשון, אז תסלחו לי על שקיעות וכדומה. בנוסף לזה, זה גם נושא שהוא קצת קשה לי, כי זה מעלה לי סוג של טראומות מהלימודים שלי, אז... אז זהו, אני מקווה לא לחפור לכם יותר מדי, בואו נקפוץ פנימה. איפה החבר שלי? נעלם לי לגמרי. אנחנו בגב שלך, סיימון, תרגיש בנוח. תנקס, טיב. אוקיי. אז פידבק. אני רוצה שניקח רגע פשוט לדבר על הדבר הזה, ומה זה בעצם הדבר הזה בשבילי. אבל קודם כל, למה אנחנו מדברים על זה בכלל? כמה סיבות. יש מעבר למה שכתבתי פה, אבל דבר ראשון, אנחנו חלק מקהילה, בין אם זה קהילה של אמנים או אנשי סאונד או קהילת Make Games GLM או קהילה של מפתחי משחקים, וספציפית לגבי הקהילה של Make Games GLM, אנחנו נפגשים פעם בשבוע לעבוד ביחד בצורה מתמידה, אבל אנחנו תמיד שמים את הדגש הזה בשפיל שלנו, וגם אמיר אומר את זה הרבה, ואני אומר את זה הרבה, שזה צריך להיות סביבה תומכת. וחלק מזה זה איך אנחנו מתקשרים אחד עם השני. דבר שני, אני רוצה לדבר על זה, כי כמו שאמרתי לפני רגע לגבי המוטיבציות, אני רוצה לתת פשוט אולי חלק או רוב ממה שאני אומר בשבילכם זה... בדוי, וברור לכם, אבל לדעתי יש הרבה שזה לא, אין לזה את הכי כזה מובן מאליו. דבר שלישי, אני כאילו בעצמי חוויתי בלימודים האקדמיים שלי במכללה
וגם כן אני מכיר הרבה אנשים במוסדים, מוסדות אקדמיים אחרים בירושלים ובארץ, שהם קיבלו כל כך הרבה כאילו מכות בשיעורי ביקורת, שהם עברו סוג של desensitization, שהם פחות רגישים לדבר הזה, ואני רוצה קצת להחזיר לאנשים האלה את הדבר הזה. אז אני רוצה לפתוח בסיפור כזה ממה שקרה לי במכללה. מה שאתם רואים עכשיו על המסך זה החדר הראשון שמידלתי בתלת ממד, הלכתי ללמוד במכללה לאנימציה. אפשר להגיד את השם של המכללה, אני לא חושב שאני אכנס לאיזשהו בעיה, a legal war or something, by AC. והמטלה הייתה, עכשיו אתם עשיתם כמה אובייקטים, עכשיו תמדלו למטלה השנייה שלכם במהלך הלימודים, חדר. זה היה הכל. זה ממש יפה. תודה, אני חולק. אבל תודה, אני ממש מעריך את זה. זה הדבר הראשון כאילו שמידלתי, שאפשר לקרוא לזה סביבה. היו לי הרבה מאבקים עם קומפוזיציה וכאלה, אבל זה לא הדבר הכי נוראי שראיתי גם כמורה של תלת מימד עכשיו, לא. והאובייקטים פה מאוד מאוד בסיסיים, המדרגות הם זה, אני לא נותן לעצמי פידבק עכשיו, אני אספר לכם את הסיפור. מה שקרה זה שנכנסתי לשיעור, וקראו לזה שיעור ביקורת, והמורה שהעביר את הביקורת, הוא התיישב, הוא עבר לעבודות של אנשים, הגיע לעבודה שלי והוא אמר, שיט, תגיד, זה דוקטור הוא? אמרתי, כן. הוא אמר, וואי, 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 חבל שבחרת בדוקטור הוא. אני שונא דוקטור הוא. אני, וואו, טוב, זה, לא יהיו לי דברים טובים להגיד. אם היית בא אליי עם סטארטרק, אולי, אבל אין לנו על מה לדבר, וכאילו, חשבתי שאולי הוא צוחק, משהו כזה, לא, הוא היה רציני לגמרי, זה היה. ואז הביקורת שהוא נתן לי, מהרגע הזה שהוא אמר את זה, לא משנה. אם זה נכון, אם מה שהוא אמר זה במקום, אם כאילו בעיות בקומפוזיציה, לא משנה מה, תאורה, חומרים, כן, אני מקבל, הכל, יש המון בעיות עם העבודה הזאת, לא הייתי מוכן לשמוע את זה. הוא פשוט נתן לי מכה שזה היה כאילו, טוב, למה באתי? If you're gonna be an asshole about it. ורוב הביקורות אצלו וגם אצל עוד כמה מורים במכללה, זה היה אותו דבר. וגיליתי גם כן במהלך השנים שזה גם ככה, כאילו, בכל מיני מקומות. ואני התחלתי כאילו לחשוב על זה, ולפני כמה שנים התחלתי לכתוב כזה מכתב, או יותר נכון, איזשהו מניפסט או משהו, דוקומנט של מה אני חושב על הנושא הזה, ופשוט אני חושב ש... איך אנחנו אומרים משהו, זה לא פחות חשוב ממה שבא לנו להגיד. זה לא משנה אם מה שבא לנו להגיד זה כך וכך וכך, איך אנחנו מקישים את זה, באיזה צלחת זה, כאילו איך זה מגיע אלינו. אז יש כמה תיאוריות נגדיות לדבר הזה שאני אומר, ואלה דברים שאמרו לי, אני מצטט עכשיו דברים שאמרו לי כש... במהלך הקריירה התחלתי לעשות סוג של פושבק, כאילו, על הדבר הזה, ולמה אתה מדבר ככה. ואלה הדברים שאמרו לי. לא חבר שלך? לא, למה אני צריך להיות נחמד? או, מה שאכפת לי, הרגשות שלך לא נכנסים לדבר הזה בכלל. אנחנו מדברים על תכלס. אתה לא אוהב את מה שיש לי להגיד? תקשיב, שם הדלת, אין בעיה. אני עושה לך טובה, אחי, אני עוזר לך, כי אחרת אתה מראה את זה לאנשים, פיכסה, מה? אני עושה לך טובה. אין לי זמן להיות נחמד לכולם, אחרת אני לא יכול לתת פידבק לאנשים, זה לא, אין לי זמן לזה. אז אני רוצה להגיד איזושהי אמירה פה, יש איזה שני מובנים. Feedback can be emotional, ו-feedback can be emotional. אז אני אומר שלאנשים מסוימים, זה יכול להיות דבר שזה דבר שנכנס להם לאמוציות, לרגשות שלהם.
ואני גם כן נותן עכשיו למי שכמוני שחושב ככה, אני אומר לכם שכן, זה יכול להיות, אני נותן לכם רשות, לא רשות, לא יודע איך בא לכם להגיד את זה, אני אומר, זה קיים, כן. אז אומרים לי כזה, אבל סיימון, אחי, אתה חייב להוציא את האגו שלך, לא מתווכח, הוציא את האגו, אין בעיה. אולי יש לך בעיה עם הבן אדם הספציפית שנותן לך את הפידבק, אולי המורה הזה לא אהב אותך ואתה לא אהבת אותו, והיה איזשהו טאקל, מסכים את הדברים האלה, אנחנו שמים בקופסה עם האגו, סוגרים. אבל לא, להעיף את האמפתיה, להעיף את הרגישות הזאת, אז עם זה אני לא מסכים. אז אני שומע אתכם, אני שומע את האנשים שבאים עם הדעות הנגדיות האלה, לא בא לי, זה כאילו זה הרבה עבודה, אולי להשתנות, לשנות את הדרך, לחשוב על עוד דברים, לא, אני, בן אדם שואל אותי מה אני חושב, אני אומר לו מה אני חושב. אז השאלה שלי לאנשים האלה זה, מה המטרה שלך? מה אתה מנסה להוציא מהדבר הזה? אוקיי? באיזה צורה באת לביקורת הזה? אוקיי? אם אנחנו מדברים על המורה, בן אדם, אתה מורה? המטרה שלך, לדעתי, ושוב, כל זה, כל מה שאתם שומעים זה דעתי, לדעתי, מורה צריך להיות בן אדם שעוזר לתלמידים שלהם, כאילו, לגדול ולצמוח ולהגיע ליעדים יותר גבוהים מאיפה שהם נמצאים כרגע. ובניסיון שלי, אם אני, וכמורה, כן? בניסיון שלי, אם אני נותן בן אדם פידבק בצורה שמכילה ובונה ו... ובצורה שהם יכולים לשמוע את זה, ושבאמת עוזר להם, אז המוטיבציה שלהם כאילו גדלת, והם רוצים לעבוד יותר קשה. וגם אני יכול להגיד על עצמי שבכל פעם אפילו הדברים הכי קטנים, זה אפילו לא כזה קטן, עוד סיפור, עוד דוגמה, בקהילה שלנו, Make Games שלהם, התיישבתי לעבוד על מחשב, התחלתי לצייר, מישהו עומד מאחורי, אומר, טוב, זה חרה. אוקיי, למה, מה המטרה שלך בלהגיד לי את זה? אז לפני שאתם נותנים ביקורת למישהו, לפני שאת, אפילו אם הבן אדם בא אליכם, ביקש, לא ביקש, מה אתם רוצים להוציא מהדבר הזה? אז עכשיו אני רוצה לדבר על לתת פידבק. פיין. הדבר הראשון שאני אוהב לעשות כשאני נותן פידבק זה קצת לבדוק את החום הרגשי של הבן אדם. אני רוצה לבדוק, אני בודק את המים, איפה הבן אדם הזה בסיפור, מה הוא מרגיש. אז בדרך כלל כאילו, how do you feel about your work? איך אתה מרגיש לגבי זה? כאילו, תספר לי קצת על החוויה, איך אתה מרגיש. שימו לב שככה התחלנו את המפגש היום, לגמרי, עשינו emotional temperature check. בדקנו מה שלומכם, בדקנו איפה אתם, מבחינת התוכנית, איפה אתם מבחינה כאילו אמוציונלית, נתנו לכם במה פתוחה, גם סגרנו את ההקלטה, זה בדיוק בשביל זה. אז השאלה שלי אליכם, ואתם יכולים כאילו לפתוח מיקרופונים וזה, למה זה עוזר? למה הדבר הזה הוא חיוני? כדי לצמוח וללמוד, מה פשוט לדבר, להגיד? לפני זה. אני, כמי שבא לבקר את הבן אדם השני, למה עליי לבדוק מה הוא חושב על העבודה שלו? כדי לדעת איך להגיד, אתה לא יכול להגיד. אם יש מישהו שמרגיש גרוע ואתה תגיד לו, כן, העבודה שלך גרוע, אתה לא עוזר לו. אתה חייב לדעת איפה הוא אוחז כדי לדעת איך לתת לו פידבק. לגמרי. לגמרי, תודה יהודה. אז עוד סיפור ממש קצר, היה לנו איזה מישהי תותחית בכיתה, באמת, מדהימה, היא לא ראתה את זה ככה. באמת שכל החיים שלה אמרו לה שהיא לא טובה במה שהיא עושה וזה, לא היה לה ביטחון עצמי בגרוש, היא נכנסה לשיעור ביקורת עם אותו מפלצת שהעמיד פנים שהוא מורה, ו... I mean, again, so much trouble for this. והיא הייתה בוכה, ממש לפני כל ביקורת, לא משנה אם נתנו לה ביקורת טובה בביקורת האחרונה, או שלפני זה כולם ראו את העבודות שלה, ואומרו, וואו, זה מדהים. כאילו,
אשכרה היא הייתה פורצת בבכי. עכשיו, אני לא צריך לבדוק את הטמפרצ'ר של הבן אדם הזה. אוקיי, אני כבר יודע שאני צריך לגשת לבן אדם הזה עם, כאילו, הכל בסדר. אנחנו רק הולכים להסתכל על זה ולהגיד מה אנחנו חושבים, הכל טוב, עשית עבודה טובה, אני יכול להגיד לך את זה מלכתחילה. זה כאילו, אני צריך להיות רגיש כלפי הבן אדם, כי בסופו של דבר כולנו בני אדם, ואם אני לא עושה את זה, אם אני לא בודק את זה, אז אני גם כן לא רואה את הצד השני של הדבר הזה, כי הצד הזה של אני בודק, הבן אדם חושב שזה קקע, אבל אני גם צריך לבדוק שהבן אדם לא חושב שזה הדבר הדווינצ'י הבא, כאילו, בכל זאת יש לנו לאן לצמוח. אז אני רוצה לדעת שהבן אדם מודע שיש מה ללמוד. אז כשאתה נותן פידבק, או כשאת נותנת פידבק, סליחה, זה בלשון זכר, אבל it's meant for both. תהיו קשובים. אל תהיו בפלאפונים. כשבן אדם מדבר איתך, הוא מראה לך משחק, או אתם מקשיבים לשיר, או אתם רואים רף קאץ של סרט, או של אנימציה, או משהו, הבן אדם בא אליכם, ביקש פידבק. זה כבוד. אז קחו את זה כמשהו רציני, ותשימו לב. אוקיי, יש לי עוד סיפור על איזה משהו שקרה לי ולאמיר, הלכנו לקבל ביקורת, נסענו לתל אביב, בן אדם שחק את הדמו של המשחק שלנו, טמפורל, הגיע לאיזה קטע זה, אמר, וואה, סיימנו את הדמו, בן אדם מתחיל לתת לנו פידבק, הוא אומר, אין שום דבר בדמו שמרים, שהוא אפיק, שהוא סיפורי. ואמרנו, מה חשבת לגבי הזה? שאמרת, וואה, כאילו, זה כאילו החלק האפי בדמו. הוא אמר, אני לא זוכר. זה היה לפני דקה, לפני שתי דקות. והחוסר קשיבות, זה כאילו, ראיתי כל כך הרבה דברים כאלה, שאין לי חשק להסתכל, אז אל תהיה במקום שאתה נותן פידבק לאנשים, אל תוציא פידבק. תהיו... כאילו, תדברו עם איזשהו כבוד. אוקיי, הבן אדם נסע עד לתל אביב או בא אליכם, זה לוקח איזשהו אומץ לבקש פידבק. אז תראו, תכבדו, שוב, לא בטלפון ולא לא כאילו אם אתם בזום להתחיל לשחק ב... אני אערב קוקי קליקר מיינסיפול. תהיו פרורים ומדויקים בפידבק שלכם. סליחה, גול נפש. אני חושב שיש משהו מאוד מאוד חשוב בזה שאנחנו קונקרטיים במה שאנחנו נותנים כפידבק, שאנחנו אומרים משהו בגיימפליי לא טוב. זה מאוד מאוד כללי, וזה בסדר שהבן אדם שנותן פידבק לא כל כך יודע מה מפריע לו בפידבק. זה קרה לי הרבה פעמים שאנשים שהם לא אנשי מקצוע מסתכלים על או על האמנות שלי או על התלת שלי, על הזה, והם אומרים, יש משהו שלא יושב טוב, והם לא יכולים להגיד לי, ואומר, אני מצטער. אני אומר, אוקיי, סבבה, וזה חלק מלהיות מודע וכנה עם עצמך כמבקר, וגם עם הבן אדם שמולך, מה אתה מסוגל להסביר ומה לא. אז אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב להיות ברורים ומדויקים בפידבק. כמה שאפשר, כן, אנחנו בני אדם. בסופו של דבר יש גבול. אני רוצה לדבר הבא פשוט לדבר על subjective feedback ו-objective feedback. מישהו יכול לתת לי איזשהו דוגמה של subjective נגד objective? כאילו פשוט לא מה שנמצא... טוב, אתם יכולים להשתמש בדוגמה שנתתי על המסך, אבל יש לכם כאילו דוגמאות של משהו שיושב לכם כאילו כסובייקטיבי ואובייקטיבי באמנות? היי. היי. אני אגיד משהו קטן. לצורך העניין, אם אני מקבל פידבק על עיצוב של איזה דמות שאני במדל, ואומרים לי שהאנטומיה שלה, יש פה בעיה בפרופורציות, במבנה של השריר שהוא פשוט לא נכון, אז זה אובייקטיבי. זה, אם הבן אדם הוא מבין באנטומיה, וזה התחום שלו, הוא מומחה בזה, זה כנראה המציאות, וזה... זה המציאות, זה אובייקטיבי. אבל אם אני מבקש פידבק לצורך העניין על עיצוב דמות, ולאו דווקא על הדיוק של האנטומיה שלה, פה זה נהיה קצת יותר מסובך, כי
יכול להיות שהדמות שלי היא לא נכונה אנטומית, אבל היא עדיין עובדת בהקשר המסוים של המשחק, או שהסיפור וכן הלאה. ופה זה נהיה באמת טריקי, כי זה גם יכול להיות באמת קצת יותר סובייקטיבי, זאת אומרת, זה גם עניין לפעמים אפילו של טעם, כי לצורך העניין, רוב הדימויים שאני רואה של דמויות במשחקים, הן בדרך כלל מגניבות וחמודות ויפות ופרופורציונליות, אלא אם כן הן מפלצות. ואם אני רוצה לעשות גיבור שהוא דווקא לא פרופורציונלי, אז קשה לאנשים אולי להכיל את זה ויכולים לא לאהוב את זה, אבל זה בעצם סובייקטיבי. ברק, תודה רבה. תודה שבאת היום. לגמרי. עניינים כמו חוקים וכללים הם objective fact. ויכול להיות שלא אכפת לי מזה ושבא לי להתעלם מזה, אבל יש דברים ש... they are the way they are. זה. אז כשאנחנו נותנים פידבק שהוא סובייקטיבי, כי אובייקטיבי אנחנו יכולים לדבר עם איזשהו ביטחון עצמי, אם אנחנו באמת יודעים על מה אנחנו מדברים, כשאני נותן פידבק על כמה פוליגונים יש למודל ועל הטופולוגיה, זה נושא שאני מאוד מאוד מבין ואני מרגיש הרבה ביטחון עצמי, אני מדבר ממקום של authority, אוקיי? שאני באמת מבין את ה-objective facts של התהליך עבודה. כשאני מדבר בצורה סובייקטיבית, אני אוהב להגיד לאנשים שזה דרך סובייקטיבית. אני לא אומר, אוקיי, this is subjective. לפעמים אני אומר את זה, אבל אני אומר, זה ממש דעתי עכשיו. זה qualifier שמונע את המשפט הבא, אוקיי? או מונע את הסאבטקסט במשפט הבא. Oh, I see you used purple. They should really be blue. מה הסאבטקסט מתחת ל... יכול להיות שזה רק איך שאני שומע את זה, אבל אתם שומעים איזשהו סאבטקסט מתחת למשפט הזה, או מאחורי המשפט הזה, שצורם לכם או שמפריע לכם? אתם יכולים... אני אתן לכם איזה 10 שניות. כאילו החלטיות כזה, חד משמעיות. אוקיי, לגמרי. מי שלא הופך את זה, כאילו, כאילו, למשחק שלו, זה לא... אתה אומר לי מה המשחק אמור להיות, מאשר לתת לי הצעה איך לעשות את זה. כאילו, מה אתה מרגיש מאשר זה צריך להיות ככה? כן, לגמרי. אוקיי, עוד מישהו? יש איזה עוד סאבטקסט שקופץ לכם? זה צריך, זה פשוט כזה, this should be, זה כזה מרגיש כאילו יש איזושהי כפייה בהצעה הזאת, והיא לא מעלה איזשהו דיון כדי לפתוח את השאלה הזו, או לבדוק עוד אופציה, זה יותר אומר לך פשוט מה לעשות. מרגיש קצת שלילי. אני רואה שיש לנו איזה משהו בצ'אט, אבל אני לא יכול לקרוא את זה, זה משהו שזה מישהו שמוסיף? אני יכול להיות, כן, הוא כתב. Nice, it's fine to say I feel this cutscene is lacking something, however the feedback giver adds, put an action scene here to fix it, he's inserting his own ideas, then like make the feedback receiver go on a confused off track. אני חושב שהתשובה שאתה מחפש זה שהוא משתמש במילים אובייקטיביים לדבר על משהו סובייקטיבי, אבל זה לא נכון מהצד שלי, כל הדעות שלי אובייקטיביים. סבבה. אוקיי, אז תשמור את זה, מרדכי, בוא ניכנס לזה אחר כך, אוקיי? כן, תשמור את זה לסוף. אני אגיד לכם מה הסאבטקסט שאני שומע פה, וכמו שאמרתי, יכול להיות שזה רק אני. הבנו? אם אני הייתי עושה את זה, זה היה יוצא יותר טוב. אוקיי? זה נכנס קצת למה שיהודה אמר, קצת ממה מה שאמיל אמר, זה כאילו, זה תערובת של כל הדברים האלה, אבל זה כאילו, זה ההגזמה, כן? אבל זה בעצם מה שקורה פה. אני כן מסכים עם העניין הזה של הקאצין, אבל אנחנו, זה לא שאנחנו לא רוצים לשמוע את הרעיונות של הבן אדם השני. זה לא רע שהם מנסים להכניס את הרעיונות שלהם למשחק שלנו או לאומנות שלנו, זה איך הם מגישים לנו את זה. איך אנחנו אומרים את זה? זה מה שחשוב. אוקיי, אני רוצה ללכת לצד השני שלנו, מקבלים פידבק עכשיו. מה המטרה שלנו? למה ביקשנו פידבק? אוקיי, נגיד שאנחנו ממש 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 חשים את עצמנו ואנחנו בטוחים בחזון שלנו ולא משנה מה, אז למה באתי וביקשתי ביקורת? האם סתם לצאת בידי חובה? בגלל שזה חלק מתוכנית, בגלל ש... לא יודע, אל תיכנסו לסיטואציה אם אתם לא רוצים להקשיב.
יש את הצד השני, שזה כאילו אנשים שמבקשים ביקורת, והם לא יכולים לשמוע את זה, הם רק יכולים לשמוע את הדברים הרעים, אנחנו, זה גם כאילו, אז למה באתם? אני רוצה לדבר שנייה על ה-critique spectrum, זה לא רעיון שלי, אבל הגרפיקה קקה, אז תסלחו לי. אז יש לנו, זה שני הקיצונים שדיברתי עליהם, יש לנו את הקוקי, את הבן אדם הזה שחש את עצמו, באמת, כאילו, לא משנה מה יגידו, טוב, אני יודע שזה יפה. סבבה, לא צריך לבקש ממני פידבק, זה ממש בסדר. ואתה גם לא צריך לשמוע את מה שיש לי, הכל בסדר, באמת. יש את האלה שמפחדים מדי לבקש פידבק. זה גם לא יעזור להם, כי הם לא יתקדמו לשום מקום. אז שני הקיצונים האלה, הם לא יגיעו לשום צמיחה או גדילה או משהו כזה. אני חושב שמה שאנחנו מחפשים זה איזשהו אמצע כזה של בן אדם שמאזן את הדברים האלה, ואני רוצה לתת איזשהו הצצה לאיך אני רואה את זה לפחות. אז השאלה הראשונה זה ממי אני מבקש את הפידבק שלי, אוקיי? זה לדעתי מה שעומד מאחורי כל מה שאני אומר היום. זה כאילו, הבן אדם שנותן לנו את הפידבק, זה לגמרי הבחירה שלנו, אלא אם כן, אני לא מדבר עכשיו על מוסד אקדמי, אוקיי? אם המורה שלכם, תשלחו להם את ההרצאה הזאת. אבל כשאנחנו הולכים לעולם של פיתוח משחקים או של קריירה כלשהי, ואנחנו רוצים לצמוח ואנחנו רוצים לגדול, או שעכשיו סיימתי את הלימודים ואני מתחיל איזשהו דרך, ממי אני הולך עכשיו לבקש פידבק? אני יכול להגיד על עצמי שיש לי מנטורים ספציפיים שאני מאוד מאוד מכבד את הדעה שלהם, את הצורה שבהם הם נותנים לי את הפידבק, ואת איך שהם מנסים להבין לאן אני מנסה לקלוע. אוקיי? זה כבר לא מה אני הייתי עושה, זה מה אתה מנסה להשיג. ואז הם לפי זה מנסים, אז זה הבחירה שלי לבקש, ממי אני מבקש פידבק. אז למצוא מנטורים שאתם סומכים עליהם, אוקיי? אבל אנחנו רוצים כן לשמור את זה במספרים מצומצמים. יש לי איזה 3-4 אנשים שאני סומך עליהם בעולם הזה של הפידבק. לדעתי, אם אנחנו רוצים למנוע מזה, יש עוד כאילו קיצון שלא שמתי על הספקטרום, שזה כאילו האיש סלט, שזה בעצם בן אדם שמקבל כל כך הרבה פידבקים מכולם, והוא מראה את העבודה לכולם, כולם, כולם, לפני שזה גמור, ובן אדם הזה אומר ככה, והוא אומר סגול, והוא אומר כחול, והיא אומרת כאילו ירוק, וזה כתום, די, הבן אדם לא יודע לאן ללכת, אז תמצאו לעצמכם מנטורים, מספר מצומצם שאתם סומכים עליהם, תלכו אליהם. ויכול להיות שזה בן אדם ספציפי לאנטומיה, ובן אדם ספציפי לקומפוזיציה, ועכשיו אני מדבר עכשיו מהפן של אמנות, כי משם אני מגיע, אבל זה כאילו, זהו בגדול. יש לי מנטור לדו-מימד, יש לי מנטור לתלת-מימד, וזה. ולפעמים, אוקיי, אנחנו בעולם כזה, שלא כל בן אדם בעולם נקרא סיימון. איזה דבר טוב זה. ולפעמים אנחנו צריכים לשמוע פידבק כמו, טוב, זה חרה, ולהגיד, טוב, זה לא עוזר לי בשום צורה, ביי. אם הבן אדם לא יכול להגיד לי, היי, תקשיב, אני אוהב את הסטייל ואת הצבעים שבחרת, אבל יש משהו באנטומיה שם שלא עובד לי, וזה קצת כאילו, זה הורס את הווייב של כל בשבילי. זה כאילו, זה משהו שאני יכול להשתמש בו. כשאתה פשוט אומר לי שזה חרה, זה לא עוזר, אז כאילו אני לוקח את זה ושם את זה בקופסה עם האגו, אז לא מעניין. אני מקבל פידבק. קודם כל ביקשתי מבן אדם, והבן אדם הפנה לי זמן, או פינה לי זמן, איך שלא אומרים את זה. לכבד את הזמן של הבן אדם הזה, אז לתת להם לסיים, לתת להם לדבר, לא להביא תירוצים תוך כדי. הבן אדם עכשיו נותן לך פידבק ואת הרשמים שלו, תכבד את זה. תכבדו, זה הכל. להיות מאוד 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 הדוקים לגבי החזון שלכם, אוקיי? לפני שאתם
נכנסים, זה יכול להיות בשיחה לפני, בשיחה כאילו אחרי שהם נותנים את הפידבק, אתם צריכים להיות ממש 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 ברורים, לדעתי הכי טוב לפני, ותגידו תודה, כאילו גם אם הבן אדם נתן לך עכשיו פידבק שממש קרה לכם את הלב, או גרם לכם לחשוב, טוב אנחנו צריכים להתחיל מההתחלה, תגידו תודה, כאילו הבן אדם בא ונתן לכם את הדעה שלהם, וזה הזמן שלהם, be courteous, נכנס לגרייטפול, כאילו, תהיו נחמדים, תהיו נעימים, שהחוויה יהיה נעים לכולנו, לשני הצדדים. אז הנה, הפסקתי לחור. אבל אני רוצה להגיד משהו, וזה פשוט הנקודת סיום שלי. אני לא אומר שיש דרך מושלם להעביר ביקורת, ואני לא אומר שאני המאסטר ובואו אליי ותהיו כמוני וזה, אני נותן לכם דעה. אבל אני רוצה שכן נחשוב על הדברים האלה. אני חושב שהגענו למקום כזה בתור, בתור קהילה, בתור תעשייה, כאילו לפחות בארץ וירושלים, שאנחנו יכולים לדבר על הדברים האלה. ואנחנו, חלק מקהילה כמו שאמרנו בהתחלה, והרבה פעמים היעדים של הקהילה זה לעזור לאנשים לצמוח, ולעזור להם להתקדם בחיים ובקריירה שלהם ולאשכרה לעשות משחקים. ואנחנו פשוט יכולים למצוא דרך לעשות את זה בצורה מכובדת. זהו, אני סיימתי. אתם יכולים להגיד לי דעות, לא מסכימים. תודה. חשוב זה. כן, אם יש שאלות, בוא נגדיר 5 דקות לשאלות עד 7:17, ואז ניתן הזדמנות ליישם גם. אור כתב משהו בצ'אט שזה היה הערכה לאיכות של הנושא ולא שאלה, אבל תודה אור על הקומנט. אז אם יש אנשים שאלות, אני האמת רציתי לשאול על הסלייד, be clear on your vision, אתה מתכוון כאילו, on the vision, כאילו מה אתה רוצה להשיג, או מה הוויז'ן שלך לדבר כאילו שיצרת, שאתה מבקש על הפידבק, מה הכוונה שלך? אז בשבילי, אחלה שאלה, כשאני הייתי, כשאני נותן פידבק לבן אדם ואני לא המורה שלהם, ואני לא לקחתי חלק בכל התהליך שלהם, אני צריך כמה שיותר אינפורמציה כדי להבין איפה הם צריכים אותי הכי הרבה. אז אם החזון של הדבר הזה זה סתם לכיף, וזה לא הולך להיות משהו שאני משווק ולא יודע איפה, אז אני יודע לתת סוג של פידבק מסוים. אם זה משהו שיש לו חזון מאוד מאוד גדול, אני צריך להבין את הממדים של הדברים האלה, כדי לתת להם פידבק יותר ממוקד. זה פשוט כמה שיותר אינפורמציה שאני מקבל שהוא ברור, בדיוק כמו שכשאני מעביר אינפורמציה כמבקר, בסלייד שאמרתי, be clear, תהיו ברורים וקונקרטיים בביקורת שאתם נותנים, זה גם נופל על הצד שלנו, כמי שמקבל ביקורת, מה אנחנו מנסים להשיג. אז גם כן, אני ואמיר עשינו, קיבלנו ביקורת וייעוץ מאחד מהמנטורים שלנו, והיינו מאוד ברורים שאוקיי, הסביבה לא גמורה והארט לא פינישט, אנחנו רוצים לקבל היום ביקורת על הגיימפליי. זה כאילו, זה היה ה-clear mission statement והגול של הפגישה, וזה עזר לבן אדם למקד את הביקורת שלו. הוא כן נגע בארט ובסביבה וכולי, אבל פחות. עוד שאלות? אני הייתי רוצה רק להוסיף אולי מילה על מה שסיימון אמר, ולדעתי זה, אם אני לוקח משהו, זה הדגש הכי חשוב פה, זה כשאתה מקבל ביקורת או נותן ביקורת, תהיה מאוד נוכח. תהיה רק שם, גם כמקבל וגם כנותן, והביקורת תהיה הכי טובה ששני הצדדים בסינק על הדבר הזה. אני חושב שזה הדבר הכי קריטי, נראה לי כל ה... שאני לוקח. תודה. הערה או שאלה אחרונה? אחלה.
תודה רבה, סיימון. אז אני מפסיק את ההקלטה, ואנחנו ממשיכים לפידבק פנימי של התוכנית. תודה שצפיתם, תגידו ביי ליוטיוב. ביי יוטיוב. ביי אינטרנט.